היום נדבר על האותיות קוף ורש. מה אומרים חז"ל בגמרא, זוהר, על האות קוף? לא קוף, קוף. על האות הקוף, כפי שהגמרא בשבת אומרת, ובדלת, מסמלת את הקדוש ברוך הוא. קדושה, קוף, קדוש. את הקדושה הבאה לאחר מדרגת הצדקות, לפני האות קוף כמובן צדיק, זה צדיק, צדקות, ואחרי זה באה הקדושה. דבר מתבטא גם בערכה המספרי של האות קוף, שווה 100. כלומר, זה מספר שמביע שלמות, המאחדת את כל הכוחות כולם. המשמעות של המילה קוף הוא היקף, מאוד מעניין. מובא באותיות רבי עקיבא, זה עניין של היקף, וכך מביא אותיות רבי עקיבא, שהמילה קוף מרמזת למשה רבינו, אבי כל החכמים שהקיף לפני פרעה את כל דברי החוכמה. מאוד מעניין, כלומר, קוף מלשון היקף, משהו מקיף הרבה דברים, וזה משה רבינו, כך מביא אותיות רבי עקיבא. ולפי הזוהר, מאוד מעניין, החוכמה נובעת מקדושה. מעניין גם שציינו בספר המשתרים בשנה הקודש, דרך אגב, הספר שלנו שעליו אנחנו מדברים, בעצם הבאנו משהו מאוד מעניין לגבי הקשר של קדושה ותורה, חוכמה, שהם תיקחו את האותיות העיקריות של קדושה, קוף דלת שין אי, האותיות אחרי זה זה תורה, אחרי קוף ריש, אחרי דלת אי, אחרי שין קוף, השין ריש, אי, תורה, כלומר תורה, אלה האותיות למעשה, אחרי קדושה, מה שמרמז כמובן לעניין שהקדושה, החוכמה, התורה, כלומר קשורים אחד בשני. התורה כוללת את כל החוכמות, ולכן האותיות האלה כמובן באות אחרי האותיות של תורה. מעניין לציין גם שהמספר 100, הערך המספרי של האות קוף זה פי 10 מיוד. יוד זה 10, והיוד מסמל חוכמה. מאוד מעניין, כיוון שהדבר קשור לזה שכתוב בספרים, שהדידה של חוכמה קשורה לקדושה עליונה מאוד. מאוד מעניין מה שמופיע בספר ראש מילים של הרב קוק, שמאיר שהקו הנפחד שבאות קוף הרד כלפי מטה מרמז לכוח שבקוף היורד וחודר למעמקים וקורא שוב בנים שובבים. יש לומר שמרמז על הנקודה הקדושה תמונה בעומק בלב ישראל. מאוד מעניין גם כתוב בספרים שהאות קוף קצת דומה להי, ואיזה אותיות שמפורסם וידוע שיש בה את העניין שאדם שירד למטה בפתח התחתון יכול לחזור לעשות תשובה, יש לו פתח עליון. מאוד מעניין, אם כן הצורה של הקוף של הקדושה גם מסמלת על הפוטנציאל, הנקודה שיש ישראל לעשות תשובה. כל זה היה קוף, כפי שאמרנו, עניין החיובי שבאור קוף, שאמר בשבת, מסמל את קדוש ברוך הוא, והדברים החיובים כמובן, החוכמה, הקדושה, שהכל כמובן תלוי ביסוד הזה. יחד עם זה, כמו שכל אות יש לה חיוב ושלילה, זה לעומת זה עשה אלוקים, אז גאות שלי, קוף יש גם משמעות שלילית, אפילו הביטוי של קוף, כן? קוף,
בעצם מסמל, ככה זוהר אומר, קוף אחרי בן אדם, מרמז חיצוניות, כן, חיקוי, כן, הקוף כלפי חוץ, דומה לבן אדם, אבל יש הבדל בינו לבן אדם. מעניין שמגלה עמוקות אומר, מה הדבר הבולט בקוף ששינו לבן אדם, שיש לו כלפי חוץ חבש אצבעות, אבל הבוין הוא לא יכול להשתמש, מה שם בן אדם. בוין, אומר מגלה עמוקות, זה אותיות אחרי האדם באלף בית, אלף בית, דלת אי ממנון, הבוין, אותה בינה, היא למעשה, הרמז על ההבדל בין הקוף לבן אדם, כלומר שיש עוד הבדלים. כל זאת, מה שהזוהר אומר, קוף אחרי בן אדם, שהוא מחכה בן אדם, כן, הביטוי קוף אחרי בן אדם זה בזוהר. אומנם ילדים אומרים את זה, אבל זה בזוהר. שזה מרמז שזה הכוח של המלאק, מה זה המלאק? המלאק זה עמל קוף, העבודה של הקוף, של התומש, של היצר הרע. וזה כוח חיקוי שמנסה... כמובן לחכות את הקדושה, לא לכשלה על בני אדם, שאינם מבחינים באמת ונופלים ברשתה, כפי שאומר הזוהר הקדוש. מנערי כוחות התומה, זה מבחינת כוח אחרי בן אדם, כמו שאמרנו. יש לו סעיף שהדבר מתאים גם למה שאמרנו, שהקוף זה מלשון היקף, שמניה מרמז על משהו חיצוני. קוף שהוא בבחינת קליפה, שמקיפה את הפנימיות האמיתית. הפרי, כפי שהספרים הקדושים קוראים לכוחות התומה חיצוניים בשם קליפה. מה זה קליפה? קליפה זה אותיות היקף למד. מה זה למד? אותיות רבי עקיבא אומר שלמד זה הלב. הצורה שאם נשים למד מול למד, יש צורה של לב, כך אומר אבולעפיה. ממילא הקליפה מקיפה את הלב. וכמובן... הסתירה מסמסמת את האור של התורה, את הקדושה. בקדושה הדבר מרמז להפך, לאור האלוקי שמקיף את ההוויה. כידוע שיש אור נקיף ואור ניקף, אור פנימי. מאוד מעניין. ככה שכל דבר יש לו, זה לעומת זה, קוף וקוף. בקדושה. עניין של חיקוי, נו, איזה חיקוי הוא החיקוי הנכון והאמיתי? הגמרא אומרת, ידוע, מהו רחום הפתר רחום, מהו חנון הפתר, לחכות את המידות הטובות של הקדוש ברוך הוא. זה החיקוי הנכון. אבל החיקוי הנכון זה לחכות את כל התרבות של הגויים, את התואבות, את הדברים לצערנו. הטמאים המטמטמים ואוטמים את האור של המוח. מה שמאוד מעניין זה על עוד קוף שמסמלת את המקור של החוכמה הקדושה בעניין חיצוני, כלומר בצורה חיצונית מסמלת את החוכמות החיצוניות, אז לכן זה בבחינת עץ הדעת. הנחש שעליו רחב הסם, הסמכל, לפי המדרש שגרם לאדם וחווה לאכול מעץ הדעת, כפי שראינו קודם, כך הסברנו, אותיות סם זה גם מאה. מאוד מעניין, סם זה מאה, אותיות שמרמזות על סתימה, על היקף, הסמך והמם, המם, מם סופית, כמובן זה אותיות של סתימה, סם זה בגימטריה מאה, כמו הקוף. וזה לעומת זה, כלומר שהברכות, מהברכות שאומרים כל יום, זה כנגד הכוחות של הרע של הסם, מה שאומרים חז"ל, מאוד מעניין. ודברים אחרים שעל האות קוף, אומרת הגמרא, שהקו של הקוף תלוי. מה זה אומר? שאם האדם במעשיו יצא בחטאיו מגדר התשובה, עדיין פתוחה לפניו לעשות תשובה, עד שבשעה קלה יעלה ויוכל להגיע לדרגה גבוהה של כיסא הכבוד,
והדרך לעלייה תהיה קלה. רק אם יעשה תשובה, למד שווה לתאר, מסעין בידו. האות ריש שבא לאחר כך, אומרת הגמרא בשבת, באותו מקום קוף ד', מרמזת על הרשע. הסיבה שאות ריש מסמלת לרשע, כפי שמשווה ביותר בקיבה, בשפה הרמית, השבת מלשון הקודש, ריש פירושו ראש, ומרמז לגאווה. עמידה, כמובן, הגבורה מביאה לרשע. בספרים כתוב שערך המספר של גאווה זה 15, שזה הערך של האותיות י"ק, שבקדושה האותיות י"ק מרמזות לחוכמה ובינה בקדושה. לעומת זה, בתומה מידת הגאווה, 15, מתגלמת במעמלק, והמעלק בגימטריה קטנה גם 15. מעניין לציין שגם בגימטריה הרגילה מרמז המלך לגאווה, כי הערך המספרי של המלך הוא 240. הגימטריה שווה למילה רם, שמרמזת על מידת הגאווה ורוממות. לפי הסבר אחר באותיות רבי עקיבא, אות הריש שמובן ביטויה הוא ראש, מסמלת את הקדוש ברוך הוא, ושהוא ראש לכל העולם. כך שהאות ריש מסמלת מצד אחד את הקדוש ברוך הוא, ראש לעולם, ולהבדיל מצד שני את ראש הרשע, המלאק, ראשית גויים המלאק, וכן מות אחרות שגילמו גאווה, דור הפלגה ובבל ועוד. יש אולי לומר כי פירוש האות ריש הוא רשות של עוני, כפי שכתוב בספרים הקדושים, שחטא קרי כופרש מביא בני אדם לידי ענווה. המילה קופרש, קרי, מרמז שלטון אותיות התומה והריש הקופרש על האות יוד, האות שם השם שמרמזת לחוכמה, לקדושה. האותיות קופרש יוצרות את המילה קר, המשמלת קריאות באמונה, כפי שעשה מלא כאשר ככה בדרך. האותיות ואחר קופרש בסדר א' ב' הם ריש שין, ריש אחרי קוף, שין אחרי נשין אחרי ריש, זה פירוש עוני, שמה שמרמז שהעניות היא תוצאה של חטא זה שבו אותיות התאומה והרשע שולטים על הקדושה שבאדם האות יוד. כן, הרבה הרבה דברים נוספים כתבנו ממש כמה עמודים על הקשר בין הקוף ריש ומילים שקשורות בקוף ריש, כמו שקר, שין קוף ריש, כן. זה יהיה אולי החלק השני של ההרצאה שלנו לקופרש. בכל זאת, מה אנחנו ממליצים לקרוא את הספר המסורים בשם הקודש, ספר שכתוב עליו, ספר זה מגלה גישה מקורית ומעניינת שיש לה להביא לפני הקורא והמעיין בו ידיעה לערכי היהדות, ובו בזמן לקרות עולמה נפלא של השם הקודש. אם כן, באמת, לדעתנו ספר מעניין, והספר הזה המדורה הראשונה שברוך השם נערך על ידי הרב מרדכי ויינשטוק, ועבר ותיקן כל פרט ופרט, עדיין עשינו אותו בדרום אפריקה, זו הסכמה של הרב יעקב הכהן זלצר, רב לקהילת החרדים, את הסון, יוהנסבורג דרום אפריקה. בכל זאת, ברוך השם ספר שיצר בהרבה מהדורות, ו... ברוך השם, החזיר אנשים בתשובה, ככה שמענו ברוך השם. אם כן, מה שראינו עכשיו קצת מהאותיות קופרש, אבל יש כל כך הרבה מתחת האותיות האלה, מה הן מסמלות. נעשה הרצאה שנייה, בנדר על האותיות קופרש.